עד שמתרחק, לא שם לב, ואחר כך כשבא בום, אז הוא מתעורר ואז הוא מחפש שוב פעם את המסלול בדרך חזרה הביתה. חבל, אפשר לעשות את זה בכיף, על הדרך הטובה, על פי הדרך המסורה לנו במשך אלפי שנים, שום דבר לא השתנה, אין חדש תחת השמש. העם היהודי קיים למרות כל הניסיונות לחסלו, להשמידו. אנחנו בחודש אדר, גזירה של חשברוש והמן, להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים, נער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. זה לא רק אז, בכל דור ודור, גם האיראנים היום מחפשים רק מתי יוכלו ותהיה להם ההזדמנות והאפשרות למחוק את העם הזה. אותם איראנים של החשברוש ושל המן עדיין מחכים, אולי יצליחו. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן צריכים להתמודד על האפשרות של הקיום שלנו בכלל בעולם, על הזכות קיום שלנו. אבל אם אנחנו דרוכים על פי התורה והמצוות, לא יכולים עלינו. מה היפך את גזרתו של החשברוש והמן? 22 אלף תלמידים שלקח מרדכי, שלמדו תורה ושצמו 3 ימים ו3 לילות, והתחננו לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה, בלי שוחד, בלי מחלוקות, בלי שום דבר, בלי שום בעיה. רק תפילה לקדוש ברוך הוא, ביטלו את הגזרה. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא היפך והאגרות שנשלחו נשתנו, והיהודים שלטו באויבים, ונהפוכו אשר שלטו היהודים הם בשונאיהם. דבר לא ברור. מי שקורא את כל המגילה ומבין אותה, את כל הניסים שהיו שם, על פי טבע כמובן. הכל נעשה על פי טבע. זה הדבר הגדול ביותר שיש במגילה, שמראה שכל הטבע מושגח. כל מהלך ומהלך ומהלך, בצירוף עוד מהלך ועוד מהלך, הכל מושגח מאיתו יתברך. לא יאומן כי יסופר. אפילו חשברוש, חשברוש מכר את עם ישראל תמורת 10,000 כיכר כסף להמן. והמן אומר לו, אם טוב על המלך, רק מציע לו עצה, תשמע, יש עם אחד, אתה יודע, מפורד, מוזר כזה, דתיהם שונות, אם אתה רוצה לחסל אותם, אתה חושב שיחסה לך כסף? אני מוכן לשלם לך 10,000 כיכר כסף שלא תפסיד. אבל טובתך אני אומר, תחסל אותם, לא כדאי שישארו אליהם. והחשברוש הרשע מסכים. מסכים, אבל זה פדיחה. למכור עם שלם 10,000 כיכר כסף? מתוך 127 מדינות שיש לו מוכר עם שלם? אז היה ביניהם בשקט, אף אחד לא ידע. אבל מרדכי ידע מכל העניין ברוח הקודש. הוא סיפר להתך שיספר לאסתר את כל הגזרה הזאת שנמכרו היהודים לאחשוורוש. ואז אסתר באה אצל המלך אחשוורוש ואומרת לו שיש בעיה, מה שאלתך? אז היא אומרת לו, כי נמכרנו אני ועמי. כי נמכרנו אני ועמי, הוא שומע שנתגלה הדבר. מי היה בעצה הזאת? רק הוא והמן. לא היה מישהו אחר. אז הוא אמר לה, מי הוא זה ואיזה הוא? מי זה שסיפר לך את הדבר הזה? אז היא אומרת לו, המן הרשע הזה. המן הרשע הזה, הוא שמע דבר כזה, חמת המלך בערה, יוצא לגינת הביטן, איך שיוצא לגינת הביטן, מה הוא ראה? אנשים קורטים עצים. שואל, מי אתם? אנחנו עבדיו של המן, מה אתם עושים? קורטים עצים. קורטים עצים, מכינים עץ למרדכי. מכינים עץ למרדכי גבוה 50 אמה. נו, נכנס אחשוורוש מגינת הביתן לבפנים, מה הוא רואה? רואה את המן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך, אגם לכבוש את המלכה עמי בבית? לא רק זה, אתה גם עושה דברים כאלה? אוי ואבוי. על הדרך בדיוק באותו רגע נכנס חרבונה. מי זה חרבונה? אליהו הנביא. נכנס חרבונה ואומר, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. תשמעו מה קרה פה.
בשעה שחרבונה אומר גם הנה העץ, גם הנה העץ, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך. מי דיבר טוב על המלך? מרדכי, לא? הוא דיבר טוב על המלך בעניין בקטן ותרש שהם חרשו להרוג את המלך. אבל מה אחשוורוש הבין? אחשוורוש הבין שחרבונה אומר לו שהעץ שהכין המן טוב על המלך, מיועד גם למלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. מה אמר מיד? תלו עליו, תלו עליו. איך יכול להיות שיתלו אותו עליו? היה חוק בפרס שכל דבר שעושים השרים כנגד המלך, המלך לא יכול לפסוק, לא יכול לפסוק, אלא מה, צריך להעביר את זה לוועדת שרים, כמו היום משהו כזה, לוועדת השרים תחליט. אבל מי שינה את החוק הזה? המן בעצמו שינה. כשרצה שהחשברוש יהרוג את ושתי המלכה, אז הוא אמר לו שישנה את החוק ושהוא יוכל להוציא להורג אותה. מאז נשתנה החוק, ובזכות אותו חוק שהעביר המן, תלו אותו. אז רואים איך הקדוש ברוך הוא מגלגל הכל, דבר, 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 בשביל שיצא בסוף דברו. אי אפשר שלא יצא דברו. פרעו, שאמרו לו החרטומים, שצריך להיוולד מושיען של ישראל, והוא עתיד ללקוט במים, אז הוא לקח את כל הילדים והשליח אותם ליאור, כי הוא אמר, אם יצא אחד מהם מושיע של ישראל, אז שימות, ילקה במים. ומה היה בסוף? הוא עשה את רצון השם יתברך. הוא גידל את משה רבנו מושיען של ישראל אצלו בבית. למה? אמא שלו שמה אותו בטבע, ובתיה הבת שלו של פרעו יצאה ליאור, ראתה אותו והכניס אותו הביתה, והוא גידל אותו פרעו אצלו לידו, על חשבונו ואחר על חשבונו. אותו דבר המן. המן הכין את העץ, בסוף תלו אותו עליו. אין דבר כזה שרצון השם לא יצא לפועל. מה שהוא רוצה, הקדוש ברוך הוא יצא. אפילו אתה רוצה להתעקם, בסוף אתה תגיע למה שהוא רוצה. אתה תבחר ברע, אבל הקדוש ברוך הוא יכוון לאן שהוא רוצה. אז לכן, למה ללכת במעקשים? כדאי ללכת ישר. אם הולכים ישר עם הקדוש ברוך הוא, רק טוב רואים כל החיים. מומלץ, בדוק ומנוסה.